Culture Buzz Shalom. My name is Tzruya Shalev. I was born in Kibbutz Kineret. I live in Jerusalem. I'm reading from my book Terra. האומנם משפחה היינו? ככל שמתרחקת מחיי המילה הזו, היא מציקה לי יותר, שולחת אליי זרועות צוות הולכות ומתארחות, נוכחת דווקא בהיעדרה. חמש אותיותיה צרות על ליבי להכניעו ככיסוס החונק את גזע העץ, דביקות וארסיות. אי אפשר להימלט מהן, ולא רק מהן, מכל בנותיהן ואחיותיהן. דומה שהאויבות המרות ביותר שלי הפכו המילים, לא רגעי הבדידות, הספקות, הזיכרונות, דווקא המילים הנפוצות ביותר הפכו מסוכנות. אמא, אבא, משפחה, בית, אחיות ואחים, חופשה וטיול. כמה מאיימים נעשו הסיפורים שלפני השינה, שכמעט בכולם מעשה שטן מופיעים ההורים המקיפים את הילד על רקע חייהם המשותפים. אמא במטבח ואבא בסלון, אמא שותה קפה ואבא קורא עיתון, יחד הם במיטה בשנתם, אחת היא מיטתם, וברקע אח או אחות, כלב או חתול, ואף פעם אין זה העיקר, אבל עבורי אין מעיק מזה. וכשאני מקריאה לו את הנדושים שבמשפטים, קולי מפרפר בחשש, שמא עלולות המילים הללו להאיר אותו מתרדמת ההשלמה שלו, להזכיר לו את מה שהיה לו ועבד. אפילו עבודות היצירה התמימות מאיימות עליי. הנה הוא חוזר גאה מבית הספר, ובידו שלט צבעוני שהכין במו ידיו לדלת חדר השינה. החדר של אמא ואבא כתוב שם באותיות דפוס רעורות, תלויות על בלימה כמרחפות בחלל. ואני מנסה לחייך, איזה שלט מקסים. והוא אומר, תתלי אותו אמא, למה את לא תולה אותו? ואני כמעט אומרת, איפה יקירי הקטן, איפה אתלה אותו? האם לא הבחנת שכבר אין חדר כזה אצלנו בבית? ובכל זאת חושקת את שפתיי ומצמידה אותו לדלת, והרי זו הונאה מוחלטת. ובאוזני מי אמחה, וכל לילה כשאני נכנסת לחדר השינה אני נתקלת בתרמית, נאבקת בדחף לתלוש את השלט מן הדלת, ולפחות לקחת צבעים מהקלמר שלו ולתקן את הנוסח, פעם היה זה החדר של אמא ואבא. היית צריך לעשות שני שלטים נפרדים, החדר של אבא והחדר של אמא, לא העזתי לומר לו, ואילו הוא עצמו אינו מבחין בצרימה, גאה ביצירתו כמו הייתה ציור מופשט, לא מחייב, גיבוב אותיות ריק מתוכן, עומד על זכותו להיות ככל הילדים.